לעת עתה באגן האוקיינוס ההודי יכולים לנשום לרווחה. אזורות הצונאמי הוסרו בכל המדינות. אך על כל התושבים עבר היום יום של בהלה אמיתית. בשעה 11:38 שעון ישראלי, רעש אדמה אדיר בעוצמה של 8.6 בסולם ריכטר פקד את האוקיינוס ההודי, כ-500 קילומטרים הרחק מחופי אינדונזיה. הרעש הורגש גם בסינגפור, תאילנד ובדרום הודו. פקקים כבדים הורגשו בכל רחבי אינדונזיה. תושבי האזור הרגילים לרעשי אדמה לא המתינו להוראות פינוי והחלו לעזוב את בתיהם בכוחות עצמם. בעקבות רעש האדמה האדיר התשיעי בחוזקו בהיסטוריה מאז שהחלו המדידות, פורסמה אזהרת צונאמי בכ-20 מדינות, ביניהן תאילנד, הודו, סינגפור, איראן, אוסטרליה ועוד. למרות הערכות שלא תהיה פגיעה משמעותית, בתאילנד ובהודו פונו אלפי תיירים מהחופים לאזורים גבוהים יותר, ביניהם היו גם ישראלים רבים. סגרנו את הדלתות, התפנינו, לקחנו את עצמנו לכיוון ההר, האזור הבטוח בפוקט, אנחנו כעיקרון, אני וחב"ד צמודים ל-100 מטר מהים, האזור שם מאוד מאוד מסוכן לצונאמי. זמן קצר אחרי הרעש הראשון נרשמה רעידת משנה בעוצמה של 6.5 בסולם ריכטר. גם היא לא הובילה לגלי צונאמי. Kami telah berkomunikasi dengan panglima daerah militer dengan gubernur belum bisa sambung bahwa situasinya dalam kendali under control. Ada sedikit kepanikan tapi masyarakat Aceh telah bisa menuju ke tempat-tempat yang aman. Kavor shataim panika khazra. ב-13:43 שעון ישראלי נרשמה רעידת אדמה חזקה נוספת, מתקרבת בחוזקה לראשונה, 8.2 בסולם ריכטר. מפלס המים ירד בכ-10 מטרים. אזהרת צונאמי בכל המדינות באוקיינוס ההודי חודשה. המרחק הגדול ממוקד הרעידה לחוף היה כנראה זה שמנע פגיעה רצינית. לא דווח על נפגעים או הרוגים. רעידת האדמה הזכירה היום לאזרחי אינדונזיה את הרעידה בחג המולד של שנת 2004. אז הרעש וגלי הצונאמי שבאו אחריו גבו את חייהם של 230 אלף בני אדם. אז המדינה לא הייתה ערוכה כלל לאסונות טבע שכאלה. נראה כי בשנים האחרונות העולם למד לקח, בעקבות הסיוע הטכנולוגי של האמריקנים, הפעם היה אפשר לדעת מראש על בואו של האסון ומימדיו.